כרגע אנחנו רואים ברכון מיוחד מאוד שהוא מיועד להבדלה. כשאנחנו פותחים את הברכון יש לכם את סדר ההבדלה, ובפנים אפשר גם כן להריח את ריח הציפורן שנמצא בפנים כמו שאתם רואים, וגם יש גפרורים שאפשר להוציא אותם, גפרורים שאפשר להחליף כל הזמן, פשוט להחליף ולהוציא כל מתי שתרצו. הברכון הזה הוא ברכון מאוד יפה, אפשר פה כמו שאתם רואים בחצי קשת לעשות את הכיתוב שלכם, מזכרת מבר מצווה או מחתונה, הוא יפה מאוד לחלוקה, מתנה מיוחדת, אפשר גם כן להכניס את זה לתוך שקית אורגנזה או שקית סלופן, מאוד חמוד, מאוד יפה, שיהיה לכם במזל טוב.